יושבים במשלט המרכזי, שזה בעצם המטה לניהול משבר הקורונה. זה הדסק שלנו, של החברה הערבית. אני תמיד אופטימי. אני אף פעם לא פסימי, לא מרים ידיים. יש קושי, יש אתגרים. בואו, זה לא סוף העולם. יש נגיף, מתמודדים איתו, ונחזור בתקווה, ועד כמה שניתן, כמובן, לשגרה. מר איימן סייף הוביל לפיתוח כלכלי וחברתי, צמצום פערים במתן שירותים רפואיים וחתירה לשילוב מיטבי של האוכלוסייה הערבית בכלכלת המדינה. תרומה אשר הגיעה לשיא במהלך המלחמה בקורונה באמצעות הקמת חדר מצב של הרשויות הערביות ותפקודו כפרויקטור החברה הערבית. חרף מגבלות הקורונה ואף הדבקות בנגיף, כנגד כל הקשיים התרבותיים, הביורוקרטיים והתקציביים, באמצעות הסברה, דוגמה אישית ושיתוף פעולה יוצא דופן, הוביל מר איימן סייף את החברה הערבית להישגים ראויים לכל שבח. על כל אלה ועוד מוענק לו תואר עמית כבוד של המרכז האקדמי אירופין לשנת תשפ"א. אנחנו חיים בעולם מחזורי. סיבוב כדור הארץ סביב צירו וסביב השמש יוצר שינויים מחזוריים בתנאי הסביבה. זה אומר שאנחנו צריכים להיות מסוגלים, אנחנו ובעלי החיים והצמחים צריכים להיות מסוגלים לחזות את השינויים ולא רק להגיב להם. המחקרים של פרופסור נוגה קרונפלד-שור פרצו דרך חדשה בהבנת הקשרים שבין מנגנונים ביולוגיים בבני אדם ובעלי חיים לבין מערכות אקולוגיות. הממצאים המדעיים של מחקרים אלו מהווים בסיס חשוב לעיצוב מדיניות נכונה ומושכלת בכל הקשור לאיכות הסביבה ושמירת הטבע. לצד המחקר, מציגה פרופסור נוגה קרונפלד-שור התנהלות המקדמת שוויון וכבוד הדדי וכן מחויבות להוראה מיטבית של דור העתיד של החוקרות והחוקרים בישראל. על כל אלה ועוד, מוענק לה תואר עמיתת כבוד של המרכז האקדמי אירופין לשנת תשפ"א. בעלי, זיכרונו לברכה, הרב ישעיהו הבר, נפטר לפני בדיוק 4 חודשים, בדיוק על היום. הקים את מתת חיים לפני כ-12 שנה, ואנחנו ב-11-12 שנים האחרונות, ברוך השם, זכינו לחלץ ממכוני הדיאליזה, קרוב ל-900 אנשים, פשוט נחלצו ממכונה והתחילו לחיות חיים חדשים עצמאיים וטובים ואיכותיים. תרומתה יוצאת הדופן של הרבנית רחל הבר בהקמת ארגון מתנת חיים, יחד עם בעלה, הרב יהושע לוי הבר, זיכרונו לברכה, העניקה חיים חדשים למעל 1,000 חולי כליות בארץ. ההחלטה להמשיך את פעילות הארגון על אף פטירתו הפתאומית מנגיף הקורונה של הרב הבר, זיכרונו לברכה, ומילוי מקומו בראשות העמותה, הוביל לשיא של תרומות והשתלות כליה, חרף מגבלות הקורונה וכנגד כל הסיכויים. על כל אלה ועוד, מוענק לתואר עמיתת כבוד של המרכז האקדמי אירופין לשנת תשפ"א.